Happy Daylight Warriors, Zohar Kedoshim, verse 41. ותרגום כבוד אביו יקרה דאבוהי, ודה תורת אדוני תמימה. עלה יתמר יקרה היא מפנינים, וישראל דהתקראו בנים, בכלל בן ובת, מסיטרה דתפארת ומלכות, דהינון בן ובת, יקרה דאביו ואימו, למעבד ציוויה. וציווי דילה אינון פיקודין דעשה, והוקמוה מראה מתניתין, יש מצווה ועושה, ובגין כך איהו נעשה ונשמע, והי איהו כבוד דאבא ואימא, דייצווה לברה, דייעבד החה ואיהו עבד מיד, בלה עיכובה כלל. Verse 42. ועילת על קולה, אנה באה להשתדלה בעיקרך, לתקן מידות דאבא ואימא, להיקרך, תהה בעזרי לסדרה קולה כדקה יאות, ואנט תסדר לי, ולכל מראה מטיבתן עילה ותתה, ומשיריין דמלאכין עילאין ותתאין, למהווה מתקנין ומסדרין להיקרה דילך, ולהיקרה דאבא ואימא, למהווה ספסל תחות רגלוי, ולמעבד ציוויה בכל פיקודין דילה, ולמדחל מיני בכל פיקודין דלה תעשה. Verse 43. והי איהו איש אמו ואביו תיראו, וסמיך לה ואת שבתותיי תשמורו, ובעיקרה אחרינה ואת מצוותיי תעשו, מסיטרה דפיקודין דעשה דעינון כבוד, אקדים אבא לאמא, ודה יוד היי, מסיטרה דלה תעשה, אקדים אמא לאבא, ודה היי יוד, והיינו כבוד אלוהים הסתר דבר, לאילן דלה משתדלה בהי כבוד, הסתר דבר מניהו. Verse 44. ועלי הוא יתמר, וכסילים מרים קלון, אילן אינון עמי הארץ, בתר דלה משתדלין בהי כבוד דאורייתא, ואיך אמרין אבינו שבשמיים, שמע קולנו, חוס ורחם עלינו, וקבל תפילתנו. האיהו למה לון, ואם אב אני, איה כבודי, איה השתדלותה דילכון באורייתא, ובפיקודין דילי למעבד ציוויי, דמן דלה ידה בציוויה דמרה, איך יעביד לה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.